בועז מגיע לגברי, וכאן קורה המפגש ההיסטורי. תבינו, הוא עדיין, הוא היה בסביבות גיל 19, ועדיין לא היה מפורסם, וכולה, כולה, רק ניגן בחליל ודרבוקה ומה לא. גברי לוקח אותו כבר אז, בגיל 19, להופעות באולימפיה בפריז, במקסיקו, בניו יורק. פשוט לקח אותו תחת חסותו, ותוך כדי הופעות, בועז גם מתחיל לכתוב ולהלחין שירים. גברי, שרואה אותו בחק רעים, יושב עם גיטרה וכותב, אומר לו, תקשיב, אתה חייב לחזור לארץ ולהתחיל לעסוק רק בכתיבה ויצירה. והיום, בועז שרה, הוא אחד מהכוכבים הגדולים ביותר של מדינת ישראל, ואני רוצה שתקבלו אותו בתשואות. ואותה יום הרבותיי, the one and only, בועז שרה! שם ונעלה זה, שם ונעלה זה, שם ונעלה זה.
ברוכים הבאים לערב שבריא עונג, היסטוריה, נוסטלגיה ועוד שנים יבואו בעזרת השם. דור מי ששם שלי שהוא הגדול מכולם, תוריד את האורגן בצד סלימי, ציפי קיר ופרזנט במוניטורים בשפת האם שלי. הנה כך הוא מעדן. לפני שנאמר מסתממים על חברי היקר והטוב כאח לי, גמרי, אני הבנתי שהיו פה כמה זוגות הערב, שקרן בועם להופעה הערב, רבו בבית, והשלימו השיר מהמוקדש עוד לכל אותם זוגות שקצת היה ריכוח ביניהם הערב. השיקו ידיים. לא ידיים, ידיים. שאני מרגיש איך כל שני הלב